את ראש העיר להעניק לו מטעם פורטל תשתיות תעשייה ואנרגיה את על פועלה בקידום תחבורה עירונית חכמה, את אות החדשנות האנרגטית, בבקשה. מגיע לו מחיאות כפיים על ה... מגיע לו. אפשר להגיד שהוא גם הורדוס, סוג של הורדוס. יזם, בבקשה. תמחאו כפיים. תודה רבה. אמרו לי שאני גם צריך לדבר. אז שלום לכם. אני גם אוהב קצת להיות פרובוקטור. אז השר כבר הלך וצביקה אורן ידידי עזב כבר, ועמית לנג נמצא? גם הוא לא. ושוקי שטרן, מנהל רשות הגז הטבעי במשרד האנרגיה, גם הוא לא. אז נשאר המכובד היחיד. כן, איפה אתה? או, אז הנה יש אחד מכובד אחד. מחיאות כפיים. זהו. תראו, האמת היא שכשמצאו את הגז בחופי ים התיכון, אמרתי, איזה דבר נורא זה. אתם יודעים למה? שנים אני מסתובב בעולם, ויש לי משפט נהדר, כולם צוחקים. Unfortunately, we are the holy land, not the oily land. שנים אני אומר את המשפט הזה, פתאום מוצאים לי גז. מה אני עושה עם זה? מעכשיו אני כבר לא יכול להגיד שאנחנו תלויים אך ורק במוח היהודי, ועכשיו יש לנו כבר גז, ומעכשיו השאלה היא, באמת, לא תיאורטית, האם באמת נמשיך להיות הסטארט-אפ סיטי בסטארט-אפ ניישן? זה לא דבר מובן מאליו. שבעים יש להם פחות מוטיבציה. הדבר השני שאני רוצה להגיד, שגם הוא קצת למחשבה, אנחנו עוסקים כל הזמן איך לשמר את כדור הארץ. תגידו, למה הבנות הנחמדות האלה, כשאני עליתי על הבמה, הלכו? מה קרה? הם אחרי השר? אני לא יודע, טוב, אני ממש מרגיש נעלב עכשיו. וכשהם מתעסקים בקיימות ובאנרגיות מתחלפות או מתחדשות, בעצם אם תחשבו, הפתרונות האמיתיים כדי לטפל בבעיה הזאת מונים 80% בשני פקטורים שאנחנו לא עוסקים בהם. הראשון הוא להקטין את הריבוי הטבעי בעולם, והשני הוא להקטין את הצריכה האנושית. ואתם הרי אנשי ביזנס, אתם בעד עוד צריכה. ואם במדינות, במיוחד נקרא לזה עניות, היו מקטינים את הילודה, ובמדינות העשירות מקטינים את הצריכה, 80% מהבעיות היו נפתרות של מה שנקרא הבעיות הגלובליות. אז תחשבו במה אנחנו מטפלים. אנחנו מטפלים רק ב-20%. אבל גם ה-20% חשוב. וב-20% האלה, אני לחלוטין לא מזלזל. ובעניין הזה אני גאה לומר שעיריית תל אביב יפו חלוצה גם בנושא הזה של התייעלות אנרגטית. ואני אנסה לעשות לכם ככה איזשהו סיור דמיוני בעיר הזאת, מתחנת כוח רידינג שמצפון לירקון שעברה להפעלה בגז טבעי. וכשיורדים בציר אבן גבירול רואים משני הצדדים נתיבי תחבורה ציבורית, ושבילי אופניים, שתחנות טלופן, וגם לחיסכון, דבר שגורם לחיסכון גם במשאבים וגם להורדת זיהום. והיעד שלנו, דרך אגב, לקדנציה הבאה, מה שנקרא עתיד, הוא שלדעבוני ממשלת ישראל לא מבינה עד כמה חשובה תחבורה ציבורית יעילה, ואתם שומעים איך מתנהל כל הנושא הזה של הרכבת הקלה. למה אתם שומעים? אתם מרגישים, אתם חלק מהעניין. אז אנחנו הולכים לפרויקט כמו האופניים, אבל של קאר שרינג, שאני מקווה גם שיהיה בכל המטרופולין,
כדי שאפשר יהיה להוריד את כמות המכוניות הפרטיות שצריך בן אדם להחזיק. כל מכונית בקאר שרינג חוסכת 15 מכוניות פרטיות שמוחזקות על ידי אזרחים פרטיים. משם אנחנו עוברים לבניין העירייה בכיכר רבין, שהוא בניין שנבנה על פי עקרונות הבנייה הירוקה וההתייעלות האנרגטית, ואם נכנסים קצת לרחובות הצדדיים, רואים את בתי הספר שכיסינו בגגות סלולריים, לכן הן כל כך חסרות לי פה. סולריים, מה אמרתי? בדיקת עירנות, עברת יפה. 25 בתי ספר לפחות בעיר תל אביב יפו, יש להם גגות סולריים היום, ואנחנו חלק מהניסוי, התייעלות ושיפור המערכת הסולרית, שעדיין היא יקרה מדי יחסית לאמצעים אחרים. ואם תרצו, כשתכנו שלא כחוק, ייתן לכם פקח עירוני את הטיקט כשהוא רוכב על טוסטוס חשמלי. כלומר, אנחנו בהחלט מבינים ועושים בפועל. דרך אגב, כשעומד מישהו מעל הבמה ואומר לכם, אני הולך לעשות רפורמה, תדעו ששום דבר לא יקרה. אם הוא יגיד לכם על דבר מסוים, בשעה מסוימת, עם תקציב מסוים, עם אחראי מסוים, שהוא הולך לקרות, אז אולי זה יקרה. אבל בכל זאת, לכל הפרויקטים האלה שאנחנו עושים, גם יש לנו שותפים בממשלה, באקדמיה, ארגונים סביבתיים, ואפילו האיחוד האירופי שהוא שותף שלנו, ואני מקווה שנצליח לטפל באותם 20% שאנחנו מסוגלים לטפל בהם, ואני מאחל לכם שתמצאו לנו עוד פתרונות שיקשו עליי להגיד שאני, שאנחנו רק הולילנד ולא אוילילנד. אז אם תמצאו לנו פתרונות כאלה, אני אשמח מאוד, ואני מודה לכם על הכבוד שנתתם לי, ועל ה... נכון שזה נחמד? יפה. תודה.